הצופים, אתם פה עם תומר ואורי. אנחנו בחג פסח. תומר? כן, מטוס. שרוט. יאללה, תהיה במשחק, נו. אתה לא נוגע בכלום. שימו לב, זה השרת רדסטון. לא העלינו עדיין סרטון שלו, אבל זה בקצור השרת רדסטון. בית שלי ושל תומר, בית אימוני רדסטון. שם אחרי זה יש את הבית של אחותי. פה יש... שתוק שנייה. וואלה. אבל אנחנו שיפצנו קצת את הבית פה. זה בריכה מקצועית שבנינו אותה לפני איזה שבוע. אני נותן בן לבר. תיתן? טוב. הנה, אפילו נראה, תראו מה רשום. לי ולתומר יש מקוריים, תסתכלו על הסקן שלי. סקן שעקתי. הסקין של תומר ככה. עכשיו תחליף לי. ואחר כך אחרי הסרטון. תסתכלו. ולא ראית את זה. אוקיי, תסתכלו. קומה שנייה, כמובן שראיתם. קומה ראשונה, מקצועית. נסגר את המדרגות של קומה ראשונה, נקרא אותו. שקרן, הם אף פעם לא יפתחו. זה מספיק בנים? מעולה. עכשיו, אני רואה. יש לו כמה עומלה. הוא חייב להיות בשרת. לא אמרת אותה. תסתכלו, תיקנו את המערת רדסטון ליותר טובה. תביא את הדלת. שתגר אליי. תסתכלו. מה נראה לך? מתי שהיא נפתחת? נפתחת, סליחה. יש מדרגות כאלה יפות. רגע נזכור. אנחנו פה למטה. תומר, פתח. פתח! תסתכלו. את זה אני עשיתי. איזה יפה. ופה שמתי במכונה יותר זיקוקים, ככה שאתם יכולים לראות שזה ממש אף מהמם ומדהים. קריפר. אין בטבע זיקוקים. אני יודע, אני שמתי פול. יש לי פלאפון. שלום, אנחנו חזרנו אליכם. פשוט היה לי פלאפון. כן, צחקנו על הקורפנים. תומר, כמה זיקוקים לקחת? כמה זיקוקים לקחת? כולם. וואי, אתה מת. מה? רגע, לקחתי אחד. בסדר, אני שם עוד. איפה היית? תעליה תמניחי, פשוט אחותי רואה פה טלוויזיה, היא קטנה. יש לך זיקוקים של אחד? זה הרמה של חצי. אני מחפש פומפיאז. מתי? היום בבוקר. אני הנחתי אותה כאן. הלכתי לרגע. באתי לכאן. חזרתי לפה. 2 שניות נחזור, אני רק מביא תיבת פקודות מיוחדת. מה משנה לך? הבאתי בלוק פקודות. תראו. רוצים לראות מה אני תמיד אוהב לעשות? זה משהו שקשור לתומר, אבל תומר גם אוהב את זה, נכון? אם אתה תעשה משהו לי, אני אתמקן בך. אל תדאג. מי החכם שמנסה לעבוד עליך? כי אתה לקחת את הטלפון הנייד שלי? תגידי לי, יש זמן לטלפונים? אני במרדף בית סופי אחרי פומפייה. איזה פומפייה? אמא, טובה לקחה לי את הצמיד שקניתי ליום הולדת. מה גם? אבל אני לא נגעתי בצמיד. אוקיי, איפה המדליה שלי? אני אמרתי לכם לא לגעת בה, הזהרתי אתכם, תליתי את זה על הקיר במרפסת ועכשיו עניינה. טוב, זה כבר מתחיל להיות מאוד מוזר. מאוד. תומר, תפסיק עם הזיקוקים! זה כן. די, נו!
די, די! בסדר, תראה, הם כאילו נופלים מהשמיים. איזה רע. ויקו, תקשיבי. לא עובד לך. בטח שישנם מספרים מאוד מאוד חשובים. מה קרה, לא עבד לך? אתה מתכוון צעיר לעזאזל. אתה יודע שזה מאוד מוזר שדברים לא עולים ככה פתאום. די כבר, תומר! מה? בואנה! אתה תפסיק עם הזיקוקים. וואי יאללה, היית חרבה מקושפת עד הסוף! גם לי הזיקוקים? הבא אתה מת. גם אתה מת. שנייה, אנחנו נעצור ונביא את החרב המקושפת שלי. הנה, תסתכלו. חרב המקושפת עד הסוף. אז אמרתי לך שאתה רוצה, אתה רוצה כן או לא? מה? חרב מקושפת עד הסוף, יש לי 2. תמר או כן או לא? תמיר עוד קצת. די עם הזיקוקים! תגיד, לא אמרת. תומר, עוד זיקוק אחד אתה בחיים לא תהיה אופ. בחיים. מה אני לא אהיה? אופ. אבל גם כשאני אהיה דיופ אני אוכל לעשות את זיקוקים. כן, רק שאני אעלים את כל הזיקוקים ככה שלא יהיה. בואנה, טוב. אז תרגיע. אנחנו בסרטון, אל תשכח. אנחנו בסרטון. רגע. יש לי מקומות, אתה יודע. גם אני יכול לבוא לעשות ככה. וואי, די כבר. בסדר, אני אעשה לך את זה. אני שמתי. תומר, אני מראה להם איך החרב מרביצה. תראו, ראיתם? וואו, מה שאני אמרתי לך עכשיו. תביא זיקוקים, עכשיו אתה מביא זיקוקים. טוב. אבל יש לי פה ביצה ואני לא יכולה להשתמש. טוב. תביא זיקוקים! אתה רוצה זיקוקים? לך כך מהמערה. תביא את הזיקוקים שהיו לי פה! לך כך מהמערה. לך תביא. לך כך. אתה הרגת אותי. כן, אבל אתה הולך ככה. לך תביא, לך. פיקו פרוע, אבל לא פרוע מדי. שושנה לא אוהבת שאני פרוע מדי. פיקו, די, תעשה לי סחרחורת. גם אני אלך. מורי, מה אתה? אנחנו פה עם הצופים, אל תשכח. נו. תומר, מה תביא, עשית? מה אתה? מה עשית במערה? כלום, זה... אתה הולך לתקן אותה, נכון? לא, כן, לא. היא לא נפתחת ככה. אני לא יודע, ככה זה היה. תומר, לפני שנייה אני פותחת את המערה וזה היה בסדר. זה לא בסדר כי אני לא עשיתי כלום, זה היה כך. שקרן אחד. בוא'נה, זה גם הבית שלי, נראה לך שאני אעשה משהו. אתה שם הסכמה שהם לא ישמעו אותה, מה שאני אעשה. די! טוב, שכחתי, בדקתי אותה. תומר, אתה רואה למה אני לסוף לשחק בשרת הזה? למה? כי אתה סתם דורס אותי. לא הרסתי אותה. פעם שעברה אתה הרסת אותו עם הגרזן, עכשיו אתה הרסת אותו עם הזיקוקית? בואי שקלקה. אוקיי, אז זה הסרטון שלנו להיום, אנחנו הראינו לכם רק את הבית ואיך אני ותומר. לא, אתה רוצה לסיים אותו? אתה לא מסיים אותו, הם נשארים איתי. איך תומר ואני כל פעם רעבים במייקראפט. בגלל שהוא תמיד חרטא איתי במייקראפט. עוד פעם אחת אמרתי זיקוק ואתה מת. אני ותומר צריכים לסדר כמה עניינים, ביי.